את אומרת, מה, הוא לא מבין שצריך לדבר? אוקיי, אז בואי ננסה להבין עכשיו למה הוא לא רוצה לדבר. איך נבין למה הוא לא רוצה לדבר? על ידי שננסה להבין למה את כן רוצה לדבר. אוקיי. אני רוצה לדבר כי אני מאמינה שדרך שהדיבור פותר בעיות. אוקיי. אבל זאת אומרת, קודם כל יכול להיות שהוא מאמין שדיבור או לא פותר בעיות או יוצר בעיות. יכול להיות שרוצה את הבלגן שקיים, ורוצה אותו. גם יכול להיות. לא יהיה בלגן. יכול, הנה, הוא הוסיף עוד משהו. הוא אמר, זה לא רק שאת מאמינה שדיבור פותר בעיות, את מאמינה שאת גם רוצה לפתור את הבעיות. כן. עכשיו, יכול להיות כמה אפשרויות. או שהוא חושב שדיבור יוצר בעיות, או שהוא חושב שדיבור לא פותר בעיות, או שהוא חושב שהוא רוצה את הבעיות. שהוא רוצה. או עוד היפוך, שלא אכפת לו שיש בעיות. יש רוצה את הבעיות, יש לא אכפת לו שיש בעיות, ויש לא רוצה בעיות. את גם לא רוצה בעיות, וגם חושבת שהבעיות ייפטרו במצוות דיבור. אוקיי. אז מה, אוקיי, עכשיו בואי נתקדם. אז הבנת אותו כבר? כן. אז הבנו? למה הוא לא רוצה לדבר? לא, די לא. אוקיי, יפה, אז בואי נמשיך. אז בואי נמשיך. לא משנה, בואי נתקדם. אז בעצם... אם לא הבנת, היא מדברת עליך, רק לא נעים לה. תאמין, אתה צריך להתחיל להיות יותר... היא לא רוצה להגיד בדיוק את הפרטים המזהים, שלא תפרגע. הקטע שאתה צוחק, אבל זה ברצינות ככה. זה תמיד גם ככה. גם ככה. טוב, עכשיו בוא נתקדם. תכלס, היא בעצם שואלת שאלה אחרת. היא אומרת, איך היא מצליחה להבין את החלקים בתוכה שהיא לא מבינה אותם? את עצמך, את מבינה עד הסוף? לא, למה? כי יש בתוכך קולות שאת לא מצליחה להבין אותם בתוכך בכלל. את הקול הזה שבעצם נראה לי מבחור. תראי, מה את בעצם אומרת? מה את בעצם אומרת? את אומרת, יש מישהו שיש לו דעה מסוימת שאני לא מצליחה להבין את דעתו. עכשיו, הדעה הזאת קיימת גם בתוכך. כי הפוטנציאל, כי בתוכך יש את הפוטנציאל של כל הדעות האפשריות. עכשיו, כשאת לא מבינה את דעתו של בן אדם אחר, זה בגלל שאת לא, את בעצם לא מבינה את הדעה הזאת בתוכך. כי גם בתוכך יש את הדעה הזאת. אני לא מסכימה להבין אותה אפילו. בסדר, בסדר. ולמה את לא מצליחה להבין את כל הדעות האפשריות בתוכך? כי גם מה שאת מבינה, את לא באמת מבינה עד הסוף. כי אם היא לוקחת משהו שאת מבינה, ומנסה להבין אותו עד הסוף, אז היית פתאום רואה, רגע, אז גם ההיפוך שלו נכון. מבינה מה אני אומר? כן, אני לקחתי את העניין של לדבר. אז בואי נתחיל לנתח את זה. אוקיי. אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו לדבר, זה פותר בעיות. כן. עכשיו, את חושבת שהוא רוצה... עכשיו, מה את לא מבינה? תראי, יכול להיות שהוא לא רוצה לפתור את הבעיות, ויכול להיות שהוא חושב שדיבור לא פותר בעיות, נכון? כן. עכשיו, מה את חושבת שיותר אמת? שדיבור... רגע, בואי נסוג. שהדיבור המסוים שלי לא פותר בעיות. כאילו הוא מתרץ את זה ב... דברי אמת, אני אדבר. הוא רוצה לפתור את הבעיות? אה? אפשר, אפשר, רגע, רגע. זאת אומרת שהוא כלפי חוץ מייצג שהוא לא רוצה את הבעיות, נכון? כן. אבל הוא גם משדר לך שהוא חושב שהדיבור איתך לא יפתור את הבעיות. אפשר? אפשר להגיד משהו? כן. בדיוק, זה הקטע. שעכשיו כולה אנחנו מדברים, כאילו, מדברת על כביכול מניח, מישהו חיצוני. אבל זה מישהו פנימי בתוכך שמייצג אצלך משהו בפנים. כל אחד מאיתנו, כאילו, שזה לא אלא איזה משהו של כאילו זה שלה ומשהו. אנחנו מדברים על משהו בתוכנו, שהוא עושה לנו בעיות. אבל בוא, לא, אבל אני אתן גם את הדוגמה. מה הוא אומר לך? הוא אומר לך, אני לא רוצה לדבר איתך, כי הדיבור איתך לא יפתור את הבעיות, שתדברי אמת זה יפתור. אבל גם אלוהים נגיד אומר לך, תקשיבי, הדיבור שלך לא עוזר לנו, זה לא מתקדם, תתחיל לדבר אמת, נפתור את הבעיות. מצד שני, זאת אומרת, אלוהים הוא זה שמסרב לדבר איתך, כלומר, את לא דוברת אמת, בסדר? אבל יש גם הפוך. כי לפעמים את לא רוצה לדבר עם חלקים בתוכך, כי את אומרת, זה לא יעזור לי לדבר עם עצמי על זה, כי זה לא פותר את הבעיות. כי את מרגישה שאחד הקולות בתוכך לא אומר לך את האמת. זאת אומרת, יש בתוכך גם את הקול שמסרב לדבר איתך, כי הוא אומר, היא לא דוברת אמת בשביל מה לדבר איתה, ויש גם בתוכך את הקול שאת מסרבת לדבר עם קולות מסוימים בתוכך, כי את אומרת, זה לא אמת, זה לא אמת, זה לא יפתור לי את הבעיה, זה מה שאני אדבר. איך מגשרים? רגע, קודם כל מה הבנו? הבנו שיש קולות בתוכי. לא, לא, זה רק רציתי להראות לך את השיקוף. אוקיי. עכשיו, מה הבנו? מה התחלה עכשיו? בוא נתחיל. הבנו שיש מצב
מה את לא מבינה את הגישה שאומרת? אני לא מבינה את הגישה שאומרת שלדבר איתי זה לא רלוונטי. אני לא מבינה את הגישה הזאת שלדבר איתי היא לא רלוונטי. כי את חושבת שזה כן רלוונטי. כי אני חושבת ש... למה את חושבת שזה כן רלוונטי שידברו איתך? כי? כי זה פותר בעיות. אבל הוא חושב... ולמה את חושבת שזה פותר בעיות? הוא חושב שזה לא פותר בעיות. כי זה לא אמת. כי זה לא אמת. לא, לא משנה. למה את חושבת שזה פותר בעיות? מתוך ניסיון העבר. כי זה עוזר להבין את הדברים, נגיד. כן, כן. אבל הוא חושב שהשיחות איתך לא עוזרות להבין את הדברים. כאילו פוסל את ה... פשוט תבדקי מה את חושבת, מה הסיבה שלך, והוא חושב את ההיפוך. אוקיי. אז איך בעצם רואים את זה? אוקיי, אז עושים את כל התהליך כמו שעשינו איתה. שבעצם את כל שלושת הפרספקטיבות. עכשיו, כשעשיתי את זה... עכשיו, האם את מוכנה לקבל את זה כלגיטימי, את המחשבה שאומרת שדיבור איתך לא יפתור את הבעיות? דרך אגב, אני אתן לך עוד כיוון מחשבה. יכול להיות שבן אדם לא אומר לעצמו את האמת, וכשהוא אומר לך, דיבור איתך לא יעזור כי את לא אומרת את האמת, הוא בעצם מתכוון להגיד, לא יעזור לך לדבר איתי כי אני לא אומר את האמת. הנה, הוא לא נעים לו להגיד, תראי, תקשיבי, אני בכלל שקרן ולא בא לי, וזה לא יעזור לך לדבר איתי, אז הוא מלביש את זה עלייך, תקשיבי, לא יעזור לי לדבר איתך כי את לא אומרת את האמת. הנה, יכול להיות עכשיו, ומה האמת שאני חושב? אני חושב ששניכם לא אומרים את האמת. אם היית יודעת להגיד את האמת, אז אם היית רוצה, היית מסתדרת איתו, ואם הוא היה רוצה את האמת, הוא לא מסתדר איתך. הוא לא בא לו להגיד את האמת, לך אין כוח להבין אותו, לכן אתם לא מסתדרים. להגיד גם את האמת. לאמת פירושו ההבנה מלאה של התהליך. את לא מבינה עד הסוף את הבן אדם, את לא מבינה בדיוק מה הוא חושב, את לא רואה את המציאות דרך העיניים שלו, הוא לא בא... זה בעיה. נכון. אז בעצם כדי לראות המציאות דרך העיניים שלו, בהנחה... את צריכה לנסות להבין את נקודת המבט שלך, את צריכה לקחת מה הוא חושב אחרת ממני, לדוגמה, הוא חושב ש... X, מה את חושבת אחרת? תני דוגמה. משהו בגישה, לא, חוץ מזה, לא, בסדר, אז עוד דוגמה, עוד דוגמה. משהו בגישה, נגיד, הוא חושב שבן אדם... הוא חושב שהרגש... בואי נדע, אני חושבת שהוא חושב. אני חושבת שהוא חושב שההרגשה היא הפתרון לכל. אוקיי, ומה את חושבת? שהשכל. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק, למה את חושבת שהשכל, אולי ההרגשה? לא, אני חושבת שגם השכל, זאת אומרת שזה צריך להיות אחד. הוא אומר רק הרגש, את אומרת גם השכל. לא, גם השכל. גם השכל, כן. הוא אומר רק הרגש, את אומרת גם השכל. אוקיי, בוא נבדוק. אולי רק השכל, אולי רק הרגש. בוא נבין אותך, מה את חושבת שכדי להגיע ל... כדי להגיע להבנה של עצמי במלואי, אני צריכה בעצם גם להבין וגם להרגיש. נכון. עכשיו, למה לא? אולי רק להרגיש? זהו, הוא טוען שזה לא, תסתכל, אז אני, עכשיו אני מייצג אותו. אולי נבדל. כי אני לא מסוגל, כי ההרגשה... היא חושבת שיש הבדל. מבחינתי ההרגשה קיימת. שאלה אם יש. ההרגשה קיימת. קודם כל שתבין את הקיים, ואחר כך נבין את הלא קיים. היא כרגע יוצאת מנקודת הנחה של שתי תפיסות שונות. קודם כל שתבין את התפיסה הזאת, תבין את התפיסה הזאת, ואז היא תראה שאין הבדל. אם היא עוד לא מבינה את ההיפוך, איך היא תבין את האחד? מה אתה אמרת? טוב, את הבנת? היא עוד לא מבינה את הדעה שמנוגדת לשאלה. אז אין אפשרות שהיא תבין שזה אחד. קודם כל, את צריכה להבין את הדעה שלו, להבין את הדעה שלך, להבין את הדעה שלו, להבין את הדעה שלך, ואז תבין שאין הבדל. כן, אם את לא מצליחה להבין מה טוב בלהיות חולה, אז את לא תצליחי להרגיש אחדות כלפי להיות חולה, שזה לא משנה. תבינו את זה טוב טוב, עד שאתה לא מתיר. בן אדם חולה, רע לו. כואב לו? רע לו. עד שהוא לא מצליח להבין מה טוב בלהיות חולה, הוא לא יכול להגיד שלא אכפת לו מזה שהוא חולה. כי זה לא באמת לא אכפת לו. כשאתה מבין שזה טוב, מבין שזה רע, עכשיו אתה מבין שזה שווה. השווה הוא מגיע מעצמו. זה מה שהסברתי על ההיפורים. תבין את ההפך, ואז זה יתכזז לך, ואז אתה תגיע לשווה. אבל אם אתה לא מבין את ההיפוך, אז אתה לא באמת בשווה. לכן בשנים... וזה הדרך לדעת אם אתה באמת באחד. כי אם כשאתה נעלם זה שווה, וכשאתה חוזר אתה תמיד סובל, אז אתה לא באחד. לכן אני אמר... אתה עוד פעם אמרת? שוב אחרון. אם כשאתה נעלם לא אכפת לך, יש מלא אנשים שאומרים, כן, גם אני לא אכפת לך. לא, אבל יש מלא אנשים שאומרים, בסדר, יש מלא אנשים שאומרים, אני לפעמים באמת לא אכפת לי, לפעמים באחדות, נגיד. אבל כשהם חוזרים לשיפוטיות, הם ישר בסבל.
הם לא מצליחים ליהנות מהסבל, זה או שהם סובלים, או שהם לא, שלא אכפת להם. כי הם לא רואים את האחדות. ולזה קוראים האחדות השקרית המפורסמת. כן. אוקיי? עכשיו, הרעיון הוא שרק אם אתה יודע ליהנות מהרע, רק אז אתה יכול להגיד, וואלה, זה באמת לא אכפת לי, כי אני גם יכול ליהנות וגם יכול לסבול, ולכן זה לא אכפת לי. רק אז, זאת אומרת, זה אתה חייב להבין למה זה טוב להתעלל בבעלי חיים, כדי שלא יהיה אכפת לך מזה שמתעללים בבעלי חיים. אבל זה מה שאמרתי, בזמנו... זה מה שאמרת? כן. וואלה, עולם קטן. לא, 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 אני התכוונתי לזה שאם אתה הולך לשווה, אז אתה לא מרוויח שני דברים במכה אחת. כשאתה מתאמץ להוציא את ההיפוך, אז אתה מרוויח גם את השווה על הדרך. אני אבל אמרתי משהו אחר. אמרתי לא שאתה מרוויח. זה יצירתיות, כי השווה הוא בזה... לא מסכים, כי אתה אומר, תראה, אתה מרוויח שני דברים על הדרך. אני אומר שאם אתה לא עושה את זה, אתה לא מרוויח שום דבר. כי בלי להפוך, אתה לא תגיע לשווה. זה מה שאני אמרתי עכשיו. לא, אתה אמרת, אתה מרוויח שני דברים על הדרך. כאילו שבלי זה אתה מרוויח רק אחד. לא, אם אתה מגיע לשווה... אי אפשר, אני אומר, אי אפשר להגיע לשווה בלי להפוך לפני כן את ההיפוך. זה מה שאני רוצה, לא, אבל אתה אמרת משהו אחר. אני אמרתי אותו דבר. אתה אמרת משהו אחר. מה אני אמרתי? אתה אמרת שאם אתה הולך ישר לשווה, אתה אמרת שאם אתה הולך... לא, זה חשוב, אתה אמרת אם אתה הולך ישר לשווה, אז אתה מפסיד, ואם אתה זה, אתה מרוויח שני דברים. לא, אתה לא, אני מתכוון במעניין של המאמץ, כי בכל כך, אם אתה מתאמץ להביא את ההיפוך, אז השווה כבונוס מגיע. אבל אם אתה רק מנסה להשוות את זה, אז יש לך חסר לך עדיין חצי של ההיפוך. ואז פחות אתה יכול לבטא את האחדות בתוך הנפרדות. לא, אתה גם לא יכול לבטא את האחדות בשום מקום. בסדר. בסדר, זה שונה. זה לא שרק כשתחזור לשכל תסבול, אלא גם לא באמת תוכל לא לסבול. אתה מבין את ההבדל? לא רק כשתהיה בשכל התסבול, כי אין לך את הפריבילגיה שגם בשכל אתה מבין מה טוב בזה, אלא אתה אף פעם לא תוכל באמת להיות בשווה פנימי, כי אתה לא יודע ליהנות מזה. זה תהליך, זה סכמה. קודם כל תבין מה ההיפוך, ואז תראה שזה אחד. עד שלא תבין מה ההיפוך, לא יעבוד לך אחד. אוקיי? בואי נמשיך. אני הייתי בשבום של ניפוחים, הוא עצר אותי. לא עצר. אמר לך תחפש, אמר לך תחפש היפוך. קודם כל, אם היית בשבום, זאת אומרת, שמה לא היית? בהיפוך. אתה כבר היית בשבום של היפוכים. מה ההיפוך של שבום של היפוכים? להפסיק את ההיפוכים. נכון? כן. אתה כאילו נאחזת במחשבה שאומרת, טוב, כל דבר נהפוך, כל דבר נהפוך. אבל את זה עצמו לא הפכת. אבל חכה, אולי אם היית בשבון, גם תשבון בו קצת, אולי... לא, אתה נאחזת בזה, אבל... לא. כל דבר... מה אני... הרי כל מה שאמרתי לך זה תהפוך את ההיפוכים. מה אמרתי לך? תפסיק להפוך. אבל מצד שני, אני לא אמרתי לך להפסיק להפוך. אמרתי לך, תחפש היפוך יותר גדול, תהפוך את כל ההיפוכים. זה מה שאמרתי לך. אבל אנחנו נדמה לי בשלב שההיפוכים קורים לבד. אתה צריך ליצור איזשהו תהליך בדיוק, אם ההיפוך... ההיפוכים לא קוראים לבד, ההיפוכים זה תתי תהליכים, האחד שבסוף קורא לבד. אתה עושה תהליך, אבל אם אתה רוצה להגיע להיפוך בכוח, אז אני לא רואה את זה כדבר טוב. אני רואה את זה כדבר מצוין. אני מעולם לא ראיתי דבר יותר טוב מזה. זה הפתרון דרך אגב. זה בדיוק מה ש... זו אותה גישה של... תגיד... גם גמלה. תגיד, אני בכוח רוצה להשיג את זה, בכוח הזרוע. גם אם אלוהים לא רוצה... כן, ככה אני אשיג עד המוות. אבל אל תדחה את המוות לעוד הרבה שנים. כאילו, תגיד, עד המוות, ורוץ אליו. תגיד, לא שאני מתנגש במסעית או שהיא מתנגשת בי, אבל לא טוב, אני אחכה עד שתתנגש בי, לא, לא. זאת אומרת, עד המוות, אם אתה החלטת שאתה רץ עד הסוף, עד המוות, אז תתחיל לרוץ ומקסימום תמות בדרך. אבל טוב, לא, אבל לא צריך, ואם אני אמות, לא, לא, אם החלטת עד המוות, יאללה, תתחיל לסגור עניינים. לסגור פעמים. כן, להשלים. טוב, אז מה אמרנו? אז הבן אדם אומר, צריך רק רגש. ואת אומרת, צריך גם שכל. נכון. אז זה שאומר שצריך רק רגש, הוא אומר, כך אני בעצם יוצא מהגדרה. הרגש... אין, חכי, אנחנו קודם כל תנסי להבין את עצמך. אוקיי. אז עכשיו... עכשיו, מה את לא מבינה? מה בדעה הנגדית את לא מבינה? מה את לא מבינה בהיפוך? אני מבינה את הדעה הנגדית, אבל היא לא... את מבינה דרך אגב שאם את לא מבינה את הבן אדם השני, כמו שאת מבינה את עצמך, אז את לא מבינה את המציאות, תכלס. כי המציאות מבינה אותו, מבינה אותו בדיוק אותו דבר, זה שווה. נכון. אז זה שלך ברור. ברור לי לגמרי. בסדר, עכשיו. לכן אני מתאמצת להכיל את זה. אל תכילי את זה. להבין את זה באופן שווה. אוקיי, להבין את זה באופן שווה. אוקיי, אז מה אמרנו?
של... אז מה את לא מבינה? מה הדעה הנגדית אומרת ומה את לא מבינה שם? שזה קורה מעצמו. שמה קורה מעצמו? ההרגשה. זאת אומרת, להיות בהרגשה, כל הזמן להיות בהרגשה, עד שההרגשה בעצם... ההרגשה כאילו מכילה גם את ההבנה. נכון. ומה את לא מבינה בזה? אני לא מבינה, אני מבינה את זה, אבל אני טוענת שכדי להגיע למצב הזה של ההרגשה מכילה גם את ההבנה, צריך להבין. למה? אבל לא, נכון, אבל ההבנה תבוא באמצעות ההרגשה. הוא לא אמר שלא צריך להבין, הוא אמר נכון, צריך להבין, אבל באמצעות ההרגשה. או להרגיש את ההבנה. אבל אני אומרת שבדרך, כדי להגיע לזה, צריך להבין. אז הוא אמר שלא, הוא אמר שצריך להרגיש, וזה יביא להבין. כן? נו, אז נכון, אז אולי הוא צודק. למה, אז מה את לא מבינה? אז הנה, הבנו מה הוא אומר, אז מה את לא מבינה? אני לא שואל, אני לא מסכימה. למה את לא מסכימה? למה שאומר בתוכי ש... פשוט להרגיש... איזה דעה נמצאת פה שאת לא מסכימה איתה? הדעה שאומרת שתרגיש... וזהו, נקודה. נכון, למה את לא מסכימה איתה? כדי להרגיש נקודה, כן. צריך להבין. לא, אולי לא צריך. זה מה שאת חושבת, את חושבת שצריך להבין. כי ככה בתהליך... רגע, את אומרת, אמרתי, הוא אומר תרגיש וזהו, ואת אומרת, לא, אבל אי אפשר להגיד, צריך להבין. להבין ואז להרגיש. אז מי אמר שצריך להבין ואז להרגיש? מי החליט את זה? למה את חושבת שצריך להבין ואז להרגיש? אצלי, כאילו, מבינה, מרגישה, ככה זה. אולי זה מרגישה, מבינה. אולי זה הפוך. יכול להיות. מה יכול להיות? אני לא יודע, זה מה? זה שאלה, רגע. בעצם ההבנה הזאת מורידה לך הרבה התנגדות כלפה. אם את תביני שהוא גם צודק, אז את כבר לא כזה מתנגדת. לא, אבל קודם כל, בסדר, האם היא תבין. לא, אבל היא לא גם צודק, היא צריכה להבין למה הוא צודק. לא להאמין. לא להאמין שגם הוא צודק, כדי להבין למה הוא צודק, להבין למה את צודקת. מה אתה רוצה? אז אוקיי, למה אני צודק? קודם כל, השאלה היא, אם לפני שנתיים היית אחרת מהיום, היה לך יותר קל להבין? אני לפני שנתיים הייתי במצב ההוא. בדיוק, במצב ההוא. במצב ההוא היה לך יותר קל להבין? לא, היה לי גרוע. אני הייתי במצב ההוא פעם, רק להרגיש ולהבין לפני שהגעתי לפה, ופתאום... מניחה. אני מניחה. ועכשיו, במצב הזה, אני כאילו לא נכנסת בזה, כי קודם הייתי שם ולא היה לי טוב. אז עכשיו שזה בא מולי... ופה טוב לך? כן. גם, לא יש לך שאלות. כן, אבל טוב לי יחסית. גם אז היה לך טוב יחסית. לא. היה לי טוב יחסית, אבל... אוקיי, תלוי באיזה רמה של טוב. נכון. כשהגישה שאומרת שתרגיש, ותוך כדי זה תרגיש. כמו שיש מישהי שלה, אני לא אמכור בשמה, שהיא ככה מתנהלת. מה את חושבת שזה לא נכון? אני חושבת שזה לא מקדם, זה לא מקצת את הדרך. למה לא? כי אתה יכול להרגיש ולהרגיש ואתה... ומה את מציעה? ומה את מציעה? תבין. תבין. אבל זה גם לא מקדם, כי אתה יכול להבין ולהבין. בהנחה שאתה רץ, כמו שאתה אומר, ריצה כמו שהצעת לו, תרוץ... אבל אתה יכול לרוץ את זה גם להרגיש. לא, שם אתה לא יכול לרוץ. אולי אתה כן יכול. זה לא ריצה. אתה לא יכול. זה לא ריצה. אולי, למה לא? לי זה לא היה ריצה, לי זה היה התנהלות... אתה צלנית.